אני שמח להיות כאן עם חבריי השרים, שר האוצר, שר השיכון והבינוי, שר התחבורה, שר הפנים, חבר הכנסת אמסלם שהאיץ בי לבוא הנה, דוד מגן שאני שמח לפגוש אותו, מביא את ניסיונו הרב כראש עיר לבניית עיר. אנחנו בונים עיר ואם בישראל, זאת תהיה מודיעין החדשה. הקצב של הבנייה מתחרה בקצב ההתעניינות, ואנחנו נקדים את קצב הבנייה, נקבל את ההחלטות הדרושות, כי אנחנו בתנופת בנייה גדולה מאוד. אני בא עכשיו עם שר האוצר ושר השיכון והבינוי, היינו באפולה, אנחנו קודם לכן היינו בערים אחרות, אנחנו מכסים את כל הארץ בפרויקטים של בנייה מגוונים שיוסיפו עשרות אלפי דירות חדשות כחלק מהמחויבות שלנו לטפל בבעיית השיכון, אבל לא רק לטפל בה, אלא באמת להזניק את מדינת ישראל מעלה-מעלה. לבנות עיר חדשה זה גם אמירה ציונית וגם אמירה ביטחונית, כי אנחנו בעצם אומרים לאויבינו, לא תוכלו לנו. אתם רוצים לעקור אותנו, אתם רוצים לייאש אותנו, ואנחנו כמובן בדרכנו כבר 100 שנים שוברים את גלי הטרור ובונים את ארצנו. ועיניכם רואות את התנופה הזאת. אנחנו ידענו טרור של מטענים, טרור של טילים, עכשיו אנחנו מתמודדים עם טרור של סכינים, אנחנו נוכל להם עם עיבוי כוחות, עם גיבוי לקוחות, עם פעולה מאוד נמרצת, בעיקר עם רצון הברזל שלנו, של הממשלה, של צה"ל, של זרועות הביטחון ושל אזרחי ישראל, להמשיך לחיות, להמשיך לבנות ולהדוף את אויבינו. אנחנו מאמינים בזה. הפעולות הנדרשות חובקות את כל משרדי הממשלה שתיארתי וגם אחרים, כל משרדי הממשלה, בלי יוצא מן הכלל. זה גם תלוי תחבורה. אני כבר הבנתי, ישראל, שהבקשה הראשונה של ראש העיר שלנו, עוד מעט תהיה עיר, כן? ראש העיר אומר לי, אנחנו צריכים חיבור לכביש 6, זה ברור. אנחנו נפתור גם את זה. נפתור גם את זה, ואנשים צריכים לדעת שהם יחיו בחריש, זה ייקח להם בדיוק 30 שניות לרדת מכביש 6 ולהגיע כאן לשדרה הרחבה הנפלאה הזאת, שאני עומד על כך שאני אראה אותה בסיור הזה. אני חושב שיש פה בשורה גדולה, זו בשורה ישראלית, בשורה ציונית, בשורה לאזרחי ישראל וגם בשורה לאויבי ישראל. העיר הזאת תיבנה מהר מאוד. ברכות לכולכם, ותודה רבה לכם. תודה רבה לכולכם. תודה. התוצאה המעשית של הישיבה הזאת היא החלטת ממשלה שתוגש תוך 3 שבועות בריכוז של מנכ״ל משרדים. מטרה לפתור כאן שתי בעיות הכרחיות, זאת אומרת שחייבים לפתור אותן, גם בתחבורה וגם מעונות יום, וכמובן דברים אחרים שקשורים בפיתוחה של העיר. כרגע המטרה שלנו היא להקדים את הפיתוח על הביקוש. כרגע הביקוש מקדים את הפיתוח, ואנחנו נדביק את הפיתוח לביקוש ואולי אפילו גם נעבור אותו במהרה. יש פה בשורה גדולה של עיר חדשה בישראל. אמרתי קודם לכן, זו בשורה גדולה לא רק לאזרחי ישראל ולא רק כמובן גם לצורכי פתרון בעיות הדיור, אלא גם, ולא פחות, בשורה לכל הסביבה. אנחנו בונים, לא רק שאנחנו לא זזים מכאן, אנחנו בונים את מדינתנו ואת ארצנו. תודה רבה. תודה רבה.